נכון להיום אנחנו נמצאים בדירת חלמיש שפלשנו אליה מכיוון שהיינו ברחוב ולא היה לנו איפה לגור. כרגע הוצאה צו פינוי כדי לפנות אותנו מהדירה ואין לנו פתרונות רלוונטיים כרגע בשביל לעבור למקום אחר. זאת אומרת שאם הצו פינוי יוצא לפועל אנחנו נזרקים לרחוב עם הרבה ילדים. באים לפנות אותה מהבית בטענה שהבית מיועד להריסה ו... לא ראוי לשכון בו, ומסתבר בכלל שהם גרים בקומה הראשונה והקומה השנייה עוברת שיפוץ, שזה לא הגיוני בכלל, כי אם היסוד רעוע אי אפשר לעלות קומה למעלה. עכשיו, מדובר במשפחה עם ארבעה ילדים, עם זוג הורים שלא בקו הבריאות, שלא יכולים להתמודד עם זה. ואני והחברים שלי, כאילו, הגענו אליהם בשביל לנסות למנוע את הפינוי שאמור להיות היום. בעודנו מחכים לדפיקה בדלת ולשוטרים אלימים, מספר דקות בלבד לאחר שעוברת ניידת משטרה שמשקיפה לתוך הבית, מגיעה להודיה שיחת טלפון מפתיעה מלשכת הרווחה. ומה היא רוצה להציע לי דירה כמו שאמרת? אני לא יודעת מה היא רוצה להציע לך. היא ביקשה שאני אגיד לך את הגיבר, אבל לפתם את רעד ועצמות, כי היא רוצה לדבר לשניכם. טוב, אני אבוא לשמוע מה שיש לה להגיד, אבל אני לא לוקחת 2,000 שקל. בכניסה עצר אותנו שומר, ולמטה כבר חיכתה לנו ורדה חורש, מנהלת מחלקה בלשכת הרווחה אחווה, שאמרה לנו שמפה הודיה ממשיכה לבד במאבקה נגד הבירוקרטיה. אני אשמח ככל שתוכלו לעזור למשפחה, אני מאוד אשמח, אבל כל דבר שתקשורת אני חייבת אישור של דובר היום. לאחר המתנה ארוכה הופתענו לגלות שהודיה ומשפחתה אינם זכאים כלל לדירה, זאת בגלל קצבאות שהם מסרבים לקבל. אך עוד יותר הופתענו לגלות את הבשורה המשמחת. הייתה ועדה עליונה בירושלים שהחליטה שאנחנו נקבל דירה בנצרת עילית, וכל זה נעשה בעקבות זה שהגענו עם תקשורת ועם אנשים פעילים שעזרו לנו דרך הפייסבוק למען צדק חברתי. לצד השמחה אי אפשר שלא לטעות מה היה קורה למשפחת ג'מאלי אילו התקשורת והפעילים החברתיים לא היו נוכחים במקום, כפי שקורה מדי יום בכל רחבי המדינה.